טוב, קודם כל זה בעברית, sorry, אין לי כוח לאנגלית. דבר שני, יש פה יותר מדי אנשים, אז אני אפתח בבדיחת אבא כדי שלדלל, ואז אני אסתובב, ומי שרוצה לברוח יוכל לברוח בלי שאני אסתכל. מה אתה הכי דרמטי בגוף? טאדאם! עכשיו אני אסתובב, אפשר ללכת מהר, אני לא נעלב, מהר מהר. זה הזדמנות. אוקיי, תתחרטו על זה. בהרצאה הזאת כמה דברים מאוד מעניינים. הראשון, אולי הכי רלוונטי, הוא למה צריך להתחשב בענייני סקיוריטי כאשר בוחרים בפרמוורק של CSS. ובדרך כלל כשבאתי, קודם כל, אני חייב תודות לשני אנשים באמת שתרמו להרצאה הזאת, גם ינאי וגם עמרי, וזה דבר שמאוד הפתיע את שניהם. למה צריך לחשוב על על ענייני סקיוריטי כשבוחרים CSS? למי אכפת מזה? אז אנחנו הולכים לדבר על זה היום. ובכלל, כל מיני שיקולים, איך אנחנו מבטיחים את אפליקציית הריאקט שלנו יותר טוב, ולמה דברים שאנחנו מחליטים כאשר אנחנו עושים את ממש מתחילים לכתוב את הריאקט שלנו, חייבים להחליט על כמה דברים, ויש את ההשלכות של ענייני סקיוריטי וכל מיני דברים שיכולים ממש לעשות נזקים. אז זה אנחנו הולכים לדבר היום. אז קודם כל, מי אני? רגע, יש לי גם שלט, זה עובד? וואה, אתם נדים. אז קודם כל, הטייטל הרשמי שלי הוא Senior Software Architect ב-CyberArk, שם אני עושה גם דברים של קליינט, גם דברים של סרבר, אפילו כותב ב-C, זה נחמד. דבר שני, אני עיתון, באמת משתמש, האמת רוב הזמן אני כותב בפייתון, שזה מצחיק. אני עיתונאי בדמרקר, עיתונאי אמיתי, שם אני משתמש בעיקר בדפדפן, אני הולך לדבר הרבה על דפדפן היום. אני גם מרצה בחוג למדעי המחשב בקריה אקדמית אונו וגם בחיפה. אני בלוגר באינטרנט israel.com, יש פה את ה-QR קוד. עכשיו, יש המון דברים שאני נוגע בהם בהרצאה הזאת ואני לא יכול להעמיק בהכל, אבל אני מקווה שאני גם רואה את האנשים שם. אם יש דברים שמעניינים אתכם, שאני מדבר קצת על trusted types, גם דברים אחרים ואתם לא סגורים עליהם, יש את זה באתר שלי, אין שם פרסומות כי אני פשוט גרוע, אבל אפשר להיכנס ולא להקליק על פרסומות כי אין. ואני אב לארבעה ילדים, אחד מהם אומרים מאוטברנד שיושב פה ומתפלל שאני לא אעשה לו בושות, והבטחתי לו לא לעשות בושות, לא ולבת הזוג שלו ענבר, שיושבת גם פה, אבל לא הבטחתי לקיים. יפה, ויהיה פה הרבה בדיחות אבא גרועות, ורפרנסים של זקנים. אוקיי, אז אבל מה אנחנו הולכים לדבר פה? קודם כל נדבר קצת על מה זה אינג'קשן. אוקיי, גם זה חשוב. מה זה אינג'קשן? אינג'קשנים גם מפתיעים, לא רק XSS משעמם. נדבר קצת על CSP, נדבר על מה קורה כשאנחנו צריכים להשתמש ב-CSS in JS מבחינת CSP ואיזה דברים, איזה פתרונות יש לנו, גם ב-Server Side Rendering וגם ב-Client Side Rendering, ונגיע לאיזושהי מסקנה ולקחים לעתיד, דבר שהוא מאוד מאוד משמעותי לכל אחד שכותב קוד, שהוא מקווה שהקוד הזה יגדל לאנשהו. אוקיי, בין אם מדובר בחברה גדולה או חברה קטנה שאחר כך רוצה לגדול. אז בואו ונתחיל. אז קודם כל, בואו נדבר על אינג'קשן. מה זה אינג'קשן? אני מאמין שרובכם יודעים, אבל נעשה ויש מהיר, כי אולי יש כאלה שלא, ואני תשתעממו קצת. בגדול, אינג'קשן זה משהו פשוט. האקר או מישהו מרושע אחר, כמו למשל עיתונאי משועמם שיש לו דפדפן, מה שהוא עושה, הוא לוקח קוד, יכול להיות JavaScript, יכול להיות גם CSS. או קוד אחר, ושותל אותו בתוך האפליקציה שלנו, בלי שנרצה. אוקיי? ממש ככה. אפשר לעשות את זה בכל מיני דרכים שונות ומשונות, שפשוט קוד JavaScript או קוד CSS טייל, רץ באפליקציה שלי, בלי שאני רוצה שהוא ירוץ. אוקיי? זה הגדרה של אינג'קשן. הקוד הזה נקרא payload, הוא יכול להיות כולו מוכל בתוך האפליקציה שלי, אפשר לעשות גם קריאה מבחוץ, למשל לאיזשהו סקריפט שנמצא ב-evil.com, וזה נקרא אינג'קשן. המונח המקצועי זה XSS. אוקיי? יפה. בואו רק נבין איך זה עובד. זה יכול להיות גם דרך קוד שלי, ממש דרך האפליקציה שלי, או דרך אפליקציה צד שלישי, דרך קוד צד שלישי. דוגמה שאני נורא אוהב להשתמש בה, זה, איך אני אוהב שיש את האור הלבן הזה וכולם כזה. כן. מת על זה. אני כל הזמן עושה תעלולים כאלה, במיוחד באולמות כאלה שהם חשוכים. כן, אז אתר שנקרא נגיץ', לא נגיש, נגיץ', מקווה שאין פה אף אחד שעובד בו באתר הזה, זה אתר שמספק תוסף נגישות.
תוסף נגישות, זה משהו כזה אייקון של איש עם כיסא גלגלים, שלוחצים עליו ונפתח תפריט, כולנו מכירים את זה. דרך אגב, זה לא שווה שום דבר מבחינת נגישות, אבל זה כבר הצעה אחרת. התוסף הזה, צורכים אותו מאתר צד שלישי, במקרה הזה נגיד ש-CDN, whatever, ועושים, מתמים אותו באתר, ואז יש את האייקון הזה, ואז כביכול אני בטוח מתביעות נגישות. אני לא, אבל זה סיפור אחר. ומלא אתרים השתמשו בתוסף של נגיד, שוויינט, כלכליסט, פועלים, מקדונלדס, כאילו, מלא, יותר ממיליון דפים, דרך אגב. ומה שקרה הוא שתוקף נכנס, הצליח להשתלט על האתר של נגיד, לא משנה איך, בדרך מטופשת, דרך אגב, אבל... ואז שתה שם סקריפט, סקריפט התקפה. ומה שהסקריפט הזה עשה, דרך אגב, יש לי עוד כמה דקות, אבל אני אספר מה הוא עשה. הסקריפט הזה עשה משהו מאוד פשוט. הוא בדק מה ה-user agent של מי שנכנס, ואם זה Windows, הקפיץ לו כזה חלון של Windows, שנראה משהו מוצב פופ-אפ של Windows, שאתה צריך להתקין, להדקן את הדפדפן או את איזשהו פלאגין שלך, תלחץ פה ותתקין, אם הלוחץ פה ומתקין, זה לא היה טוב. ואם זה Mac, אז... תקפיץ אלרט כזה שנראה כמו Mac, אם תתקין פה את ה-DMG וזה, אם אתה מתקין, זה לא היה נגמר טוב. ואם זה לינוקס, הוא כנראה הבין שקצת פה לא יוצא לו מזה. לא יפה, אבל כנראה שכן הבין שכבר פה כבר לא יוצא לו, ואז הוא אמר, אוקיי, נמחק את האתר ונכתוב פלסטין חינם, עם כדורש ומוזיקה נוראית. המוזיקה זה היה החלק הכי פוגעני פה מכל הסיפור. ועכשיו, יש כזה פתגם שומר פתאים השם, למה? כי המתכנת, ההאקר שכתב את זה, כנראה האקר מאוד מוצלח, אבל מתכנת לו משהו, ובמקום לעשות שווה שווה, הוא עשה שווה. זאת אומרת, השמה. ואז תמיד זה קפץ כזה של שחררות ירושלים, פלסטין חינם, משהו כזה. איש קופץ דרך אש, זה תמיד עבד בכל מערכות ההפעלה, שזה היה מזל גדול. גם הוא עשה את זה ביום שבת בערב, אז בכלל זה היה עוד יותר מזל. אז זה לא היה אימפקט גדול, אבל זה דוגמה ל-XSS שקורה, וקרה, ממש קרה בישראל. עוד דוגמה שאני נורא נורא אוהב ל-XSS, או ליותר נכון ל-Injection, זה בעיריית רחובות, אני משתמש המון בחולשה הזאת, כי זה פשוט חולשה נורא מגניבה ומצחיקה. עיריית רחובות, מכירים את העיר? אני תמיד רציתי לגור ברחובות, כי היו שואלים אותי איפה אתה גר, הייתי אומר, אני גר ברחובות. כן. לא, זה כבר בדיחה שנייה. כן, בדרך כלל יש לי כזאת משרוקית קטנה שאני שורק. אמרתי שהיית צריך לצאת קודם. אמרתי גם שאמרתי שאני עושה בושות פה, סליחה, כן, נתמקד. עיריית רחובות, יש להם אתר, מגניב כזה והכל, והייתי יכול להכניס פשוט איזשהו malicious payload, שמחליף את הסטייל CSS ושם איזשהו סטייל שלי. ואז בעצם נוצר משהו כזה, פותח איזשהו פופ-אפ ממש, עם CSS אפשר לעשות מלא דברים, מלא תעלולים, במיוחד אם יש אלמנטים כלשהם שהם, אתה יכול גם להכניס אותם, אז הכנסתי קישור של, קישור שהוא שהוא מפנה ל-evil.com, הכנסתי כזה עיצוב של פופ-אפ, שהנחה צריך להגיע לאתר הזה וזה, ופשוט שתלתי את זה באתר שלהם, כל מי שנכנס לאתר, עם הקישור של עיריית רחובות, עם HTTPS שלהם, הכל, ראה את הדבר הזה. אינג'קשן קיים של רק CSS, זה הכל. מאוד מאוד לא נעים לראות את זה באתר שלכם, וכמובן שתוקפים אנשים רעים, מתי הם עושים את זה, ביום חמישי בלילה כמובן, לא כיף. אוקיי, אז זה אינג'קשן. השאלה נשאלת באמת, XSS או אינג'קשן כזה יכול להתרחש בריאקט? התשובה היא בגדול, לא, נגמר ההרצאה, תודה רבה. כמעט לא. נכון, קודם כל כן, אם אתם משתמשים בריאקט קלאסי, אז לא, זה לא יתקיים, אלא אם כן, אתם משתמשים ב... וואי, זה... אוקיי, למשל, dangerously set inner html. נשמע מצחיק, נכון? מי ישתמש בזה? תתפלו. אוקיי? עוד מעט נדבר על מי ישתמש בזה. כולם צוחקים, אבל מתי שאתם צריכים לקחת איזשהו פלט מהשרת ולשים אותו ויש בו HTML ואתם תשתמשו בזה. ואם לא אתם, אחת הקומפוננטות שבהם אתם משתמשים. יכול להיות גם inner HTML, שזה אפילו עוד יותר מצחיק, אבל גם בזה משתמשים המון. ואם לא אתם, אחת הקומפוננטות שלכם, בטוח, אוקיי? או מה שהכי יפה בעולם ה-Node.js, אחת הקומפוננטות של הקומפוננטות של הקומפוננטות של הקומפוננטות ששם למטה, כל הדרך יש צווים. זה עוד בדיחה, אבל היא גרועה גם. או Evil or Implied Evil, כל מיני הפתעות כאלה. הרבה פעמים דרך הדברים האלה אפשר לעשות אינג'קשן, גם בריאקט, והדברים האלה קורים. יפה. הנה, אתן לכם דוגמה, למשל, מתוך דיף, עוד פעם, אור לבן, כולם מתעוררים, דיף נורא נורא פשוט, אין פה יותר מדי, של ממש אנחנו רואים שימוש כזה in the wild. מישהו יכול לנחש
מי המתכנת שהשתמש, באמת לאיזה חברת פח השתמשו ב-Dangerously Set in HTML? האם זה איזה מוסד ממשלתי נרכב? חברה ישראלית מפוקפקת? חפר שבונה אתרים לפי קילו? התשובה היא... זה היה דרמטי? סיגנל. אפליקציית המסרים המובטחת שכל חוקר הבטחת מידע מכיר ומשתמש בה, הם אפילו עשו את הטעות הזאת. ואם הם עשו את הטעות הזאת, אז גם אני יכול לעשות את הטעות הזאת, ואם אני יכול לעשות את הטעות הזאת, יכול להיות שגם אתם. בגלל זה באמת יש לנו מה שנקרא אינג'קשן, זה משהו שהוא קיים, הוא יכול לקרות. אנחנו צריכים להגן על עצמנו מאינג'קשן. יופי, איך מגינים? בואו נתחיל עם הדבר הראשון, CSP. איך אני אוהב את זה שיש כל דבר שלו ראשי תיבות כאלה מפחידים? Content Security Policy, שם מאוד מסובך למשהו מאוד פשוט. אוקיי, זה נכון לעכשיו, חוץ מהשיטה החדשה של Trusted Types, שעוד מעט נדבר עליה, היא הדרך הכי טובה להתמודד מ-XSS. אני מאמין שרובכם מכירים, ומי שאולי נעשה ממש ריקאפ מהיר. בגדול, זה איזשהו הדר, אפשר לשים אותו גם כמטה-טאג מאוד משעמם לכם, שבא ואומר משהו מאוד פשוט. אני שם מדיניות, ממה אני יכול לטעון את הקבצים? למשל, פה זה CSP, אני יכול לטעון אך ורק סקריפט, אך ורק מקבצים שנמצאים אצלי באתר, בדומיין שלי, או מקבצים שנמצאים ב-trusteddomain.com. האקר מרושע מגיע ביום 50 הדפדפן שלו, פותח את האתר שלי, מצליח לעשות שם אינג'קשן למשהו מתוך evil.com, מה אני אקבל? לא תהיה טעינה, לא תהיה שגיאה, לא תהיה בעיה, לא תהיה התקפה. נהדר, ככה CSP עובד, שמים אותו שוב בהדר, דבר מאוד מאוד נחמד, אוקיי? אבל יש כמה בעיות עם תוקף. למשל, אם תוקף מרושע, לא טוען מ-evil.com. למשל, הוא מכניס את כל הפיילוד, את כל הקוד הזדוני שלו בצ'אנק אחד. יכול להיות. אני עשיתי את זה בעיריית רחובות, הוא לא טוען את זה, ואז ה-CSP הוא יכול להגן עלינו, אבל זה נהיה כבר יותר מסובך. לפני שנה, give or take כמה חודשים, פחות משנה אפילו, פיירפוקס הודיעו שמכניסים את Trusted Type למערכת שלהם, את Trusted Types, עכשיו יש את זה כבר בחרום, אז אפשר כבר להשתמש בזה כבר עכשיו, זה משהו חדש שאמור למנוע לגמרי כל מיני סוגים של XSS. אוקיי? הוא... on top על ה-CSP, עובד דרך CSP, אבל הוא משהו חדש. בוא נראה, זה לא כזה מסובך, דרך אגב. והוא בעצם מאפשר לי לתעל את כל ה-inner HTML שיש באיזה תת-תת-תת מודול שמישהו אחר כתב, והוא נשען עליו, והוא נשען עליו. כל inner HTML, כל הכנסה של HTML, תעבור דרך פונקציה שאני מגדיר לה. איזה יופי זה. בוא נראה, זה נשמע נורא מסובך, בוא נראה כמה זה פשוט. הדבר הראשון, להגדיר ולהגדיר את זה, יש פה, דרך אגב, שני צעדים, זהו. פה יותר מדי. אני הולך ואני אומר ל-CSP, CSP נחמד, מעכשיו, בדפדפן הזה, אתה משתמש ב-Trusted Types. ככה עושים את זה, עושים את זה בהדר או במטה-טאג. נהדר. עכשיו אני בא ומגדיר, עדיף כמובן באיזשהו מקום גבוה למעלה בקוד, את ה-Trusted Type במקרה הזה, פונקציה של DOM Purify, אני לא נכנס לזה, שעושה סניטציה שמנקה את ה-HTML, ואז כל inner HTML יעבור דרך הפונקציה הזאת. ואז בעצם גם עם איזשהו תת-תת-תת מודול בריאקט שלי, או אל תלשינו לאף אחד באנגולר, או אפילו משהו בקוד נייטיב, יעבור, יהיה שם איזה inner HTML מרושע, אין כזה דבר, הוא יעבור דרך זה. תענוג, נכון? כמעט. ודרך אגב, כמובן שאתה גם עובד בריאקט, אני שוב לא רוצה להיכנס לזה, אבל מאוד מאוד קל לעבוד עם זה, גם בריאקט, גם באנגולר, וגם בזה, ופשוט רק צריך להכיר את זה, זה ממש נכנס בשנה האחרונה, Trusted Types. אז יאי, נגמרה ההרצאה? לא. הבנו ש-CSP הוא דבר נורא נורא חשוב, ו-CSP טוב הוא גם משלב הגנה משאיבה של דומיינים, וגם Trusted Types, TT בקיצור. חייבים להשתמש ב-CSP, אם אתם תדפלטו אפליקציית ריאקט בחברה גדולה, או בחברה קטנה שנמכרת לחברה גדולה, ואז יש את התהליך של Due Diligence, האקדמיה לעברית קבע לזה שם אחר, אני רק לא זוכר מה, או בדיקת נאותות. אז הדבר הראשון שאנשי הסקיוריטי מה הם עושים, דרך אגב אני יודע כי אני עושה את זה ואני אצלן, אוקיי? אבל הדבר הראשון אני בודק את ההדר, אם אין CSP, אומרים לך מיד להכניס CSP. וחייבים להכניס CSP כדי להיות מעודכן. ראיתם, זה לא נורא מסובך. מה הבעיה? הבעיה היא כש-CSP מושפע מאוד מהשיטה של ה-CSS שבה אנחנו בוחרים, שזה נשמע קצת נורא מצחיק, אוקיי? הרבה פעמים אנחנו כותבים CSS in JS, Emotion, Style Component, אתם מכירים את זה, כולנו, רובנו משתמשים בזה, זה ממש גולדן פאסט כבר נחשב. אני דרך אגב לא כל כך אוהב להשתמש בזה, אבל רוב האנשים משתמשים בזה, זה אחלה.
באמת, זה מאוד נוח, נכון? כאילו, אני לא זורק פה משהו שהוא לא, שהוא עזיה. וזה באמת מאוד נחמד, אבל מאחורי הכלי, מה קורה כשאני אשתמש ב-CSS in JS? מה קורה כשאני אשתמש למשל ב-Emotion? איך אני אוהב את זה שכולם קמים. מה שקורה שיוצר לי inner style, בתוך ה-HTML, ממש, אם תיכנסו, תעשו פעם inspect, בסטייל קומפוננט שלכם, או ב-Emotion, תראו שנוצר סטייל בתוכו כל הג'אנק שכתבתם, סליחה, להגיד ג'אנק זה לא יפה, כל הקוד האיכותי שכתבתם, של ה-CSS in JS, נכנס לפה בדבר היפה הזה. ממש קחתי אחת מהאפליקציות שלי. וזה, באמת זה מעולה, רק מה הבעיה? הנה, יופי, שמתי חצים. הבעיה שאם אנחנו משתמשים ב-CSP רגיל, כמו למשל ה-CSP הזה, שאומר אני יכול להשתמש אך ורק במקורות שהם קבצי CSS בתוך האתר שלי, בתוך הדומיין שלי, או trustedcss.com או whatever, מה שיקרה, אני אקבל שגיאת CSP. כזאת שגיאה, אני נורא אוהב את השגיאות של ה-CSP, הן נורא מפחידות כאלה. אוקיי, ומה שהוא אומר לי, אומר לו נורא פשוט, אדוני, אתה משתמש פה ב-inline style. CSP לא יכול לסבול inline style, אתה צריך להגדיר לו להשתמש ב-inline style. טוב, הכי פשוט בעולם, בוא נגיד לו להשתמש ב-inline style. עכשיו, מה הבעיה? שצריכים להשתמש, כשמאים ואומרים ל-CSP, inline style זה בסדר, אתה יכול, אני אחזור אחורה, אתה יכול כן להשתמש בדבר הזה, אתה צריך להגדיר לו את זה בדרך מאוד מיוחדת. איך להגדיר לו את זה? כי זה לא דבר בטוח. עדיף לא להשתמש ב-inline, אז אתה צריך לבוא ולהוסיף למדיניות unsafe inline. עכשיו, תלכו לכל מומחי הבטחה כלשהו, במיוחד אלה שמאשרים לכם, הפנטרשן טסטר שלכם, ותגידו לו, תשתמש ב-unsafe inline, אתם יודעים איך הוא יגיב? עשיתי, אוקיי? ככה. לפעמים יש להם יותר שיניים, לפעמים פחות, זה לא יקרה במצבנו. אוקיי, כאילו, unsafe x, יגידו, כמה צחוקים, ואז הוא שולח אותך לך מפה ילד, ילד טיפש. נראה אחרי שאני אשתמש ב-unsafe זה, למה? לא מדווחים לך, מדווחים למנהל סקיוריטי. אם יגידו למנהל סקיוריטי, תשמע, בגלל ה-CSS שלו, הוא משתמש ב-Emotion, המנהל סקיוריטי יגידו, מה? ככה אתה צריך בלך? אין כזה דבר unsafe. אין, זה גם סיכון באמת הבטחה. עכשיו, אפשר באמת לנסות לשכנע אותם, אבל זה בדרך כלל לא עובד. אז נשאל את השאלה, אוקיי, מה עכשיו? אוקיי? עוד משהו שהוא חשוב להגיד, דרך אגב, זה יכול להיות גם אם אתם לא משתמשים ב-inline CSS, סליחה, ב-style component או ב-emotion, זה יכול להיות אפילו אם סתם אתם משתמשים ב-JavaScript כללי, ב-React כללי, לפעמים ה-inline style מגיע במקומות אחרים, למשל פה. פה השתמשתי בטמפלייט רגיל, בדארק מוד, אפליקציה אמיתית, דרך אגב, לא אני כתבתי אותה, אפליקציה רגילה קטנה, לא גדולה, שפשוט לא השתמשו שם בסטייל קומפוננט, אלא בדארק מוד כזה, בדרך אחרת. ומה שיש פה, יש פה אותו דבר, גם ה-CSP לא ישמח, לא יעבוד פה, כי יש פה שימוש ב-inline style, ממש רואים את זה ב-set custom style. ואז אני צריך גם פה, אפילו אם לא השתמשתי בסטייל קומפוננט או ב-emotion, או בכל דבר אחר, ב-CSS in JS, לבוא וכן לשנות את זה ל-unsafe inline, פתרון שהוא לא קביל. אז מה? אין CSS in JS? התווכחתי עם הבן שלי, מישהו יבין את הרפרנס הזה, ואני רואה שהוא צדק, כי אף אחד לא מבין אותו. ולא אכפת לי. אני בן 46, deal with it. זה מסנפלט, זה סדרה שם. אוקיי, אז מה, אין CSS in JS? כאילו, come back one million year? אז לא. אפשר להשתמש ב-CSS in JS, אוקיי? בואו נפצל את הפתרונות לשתי חלקים. קודם כל, כשאנחנו מתייחסים ל-Server Side Rendering, כשאנחנו מתייחסים ל-Server Side Rendering, כמו Next, אני מאמין שרובכם משתמשים, או לפחות מכירים, ואם לא כדאי להכיר, כי באמת זה נחמד, ובאמת כאילו לפרודקשן אני לא אוהב כל כך להשתמש בו, אבל דברים שהם שלי כן, אז הפתרון פה הוא להשתמש בנואנס. מה זה נואנס? נואנס זה טוקן קטן שמייצרים אותו, השרת מייצר אותו ושולח אותו לצד הלקוח יחד עם מדיניות CSP. אני אדגים בעצם, אוקיי? מה שאנחנו עושים, אנחנו שמים בכל אינליין שלנו, כמו פה, נואנס מסוים שצריך להיות איזשהו טוקן, בדרך כלל איזה שק כזה נורא נורא ארוך, ושולחים את זה אחר כך מדיניות ה-CSP. ואז הדפדפן מקבל את זה, הוא משווה את הנואנס שהוא קיבל ב-CSP לנואנס שיש אותו באינליין סטייל, אם הם מתאימים, הוא מריץ את זה. לא מתאימים, יש שגיאת CSP. עכשיו, זה נשמע נורא מסובך, אבל זה לא כזה מסובך, למה? אוקיי? כי זה נורא קל לעשות את זה, כי זה common design pattern. למשל, ב-Next.js, אני אראה את הפתרון,
עכשיו, זה נראה נורא ארוך ומסובך, אבל בגדול העתקתי את זה מהדוקומנטציה של Next.js, זה middleware פשוט, שזה מה שעושה אוטומטית. רק צריך לעשות את זה בהתחלה, ולראות שזה עובד. ואם זה לא עובד, אז להבין למה. ואם עושים את זה בהתחלת הפיתוח, כשמתחילים לבנות את המערכת React שלנו, זה הרבה יותר קל, מאשר כשכבר עשינו את הדיפלוי, כבר שנייה לפני הדיפלוימנט, שעושים את הפנטרשן טסטינג, זה כבר נהיה הרבה יותר קשה. לעשות את זה, לשים במידלוויר, בסבר סייד רנדרינג, יש את זה בנקס, יש את זה גם בתואמי נקס, יש את זה בכל מקום. אוקיי? נואנס זה נקרא. טוקן, שהשרת מייצר ושולח אותו גם ב-CSP וגם באינליין סטייל. ואז ההוכחה בעצם לדפדפן, הדפדפן אומר, אוקיי, זה מגיע ממנו, ואז ה-CSP שלי הוא לא כולל אנסייף אינליין, הוא כולל נואנס והטוקן הזה שהוא מייצר אותו בכל פעם. נהדר, כולם שמחים ומאושרים. אוקיי, ומה קורה בקליינט סייד רנדרינג? אין לי פה שרת שיכול לייצר לי נואנס, אני יכול לרמות, אבל אנחנו לא מדברים פה על רמאויות, כן? אני אתן לכם באמת, אל תנסו בחיים לרמות אנשי אבטחה. למה? כי מתישהו זה יתפוצץ, ועד למי יבואו? אליכם. ומתי יבואו? במקרה הטוב, דקה לפני שאתם יוצאים לחופש, במקרה הרע, דקה אחרי שיצאתם לחופש. אז אוקיי, מה קורה בקליינט סייד רנדרינג? במקרה הזה, אנחנו עדיין יכולים להשתמש ב-CSS in JS, הפעם, באמצעות Zero Runtime Solution. אוקיי? מה זאת אומרת? ב-CSR אין לנו טוקן, גם פה יש רפרנס שאף אחד לא מבין. לא אם, יש ממש כעס. כאילו, חוץ מ... מהזמרים של היום, טוב, לא משנה. ב-CSR אין לי נואנס, כי אין לי שרת, אין מי שייצר לי את הנואנס. אוקיי? אז אני אשתמש באמת ב-CSS in JS, שבעצם הוא ב-Runtime, הוא לפני ה-Runtime, הוא מייצר את כל ה-CSSים, ושם אותם בקבצים. ואז אני יכול להפעיל את ה-CSP בלי אינליין. הוא לא שם אותם באינליין, הוא שם אותם בקבצים נפרדים. נהדר, נכון? ייי, איך עושים את זה? אז פה במקרה הזה, לא אמושן, עד כמה שאני יודע, וגם לא סטייל קומפוננט תומכים בזה, אבל יש ספריות אחרות שתומכות בזה, כמו לינאריה ואחרות, דרך אגב, ששם הם מאפשרים לכתוב CSS in JS, אבל בתהליך הבילד נוצר ה-CSS, הוא לא מתקמפל... בגלל זה זירו רנטיים, זה לא מתקפל ברנטיים, זה מתקפל בתהליך הבילד, הקבצים נוצרים, יש סטייל SRC שווה לקבצים האלה, ה-CSP עובד, לא צריך unsafe inline, וכולם מאושרים. רק מה? צריך להשתמש בזה לפני שמתחילים לבנות. ואם אני החלטתי על המושן, כי זה מגניב, והתחלתי לבנות, ואז באים ושווים לי מה-CSP על הראש, זה קצת יהיה יותר בעייתי. אז זהו. אוקיי. ואז אני יכול להשתמש בסלף והכל בסדר, ייי. אז עכשיו בואו נארוז את הכל. יש, יש. אוקיי, בגדול, המוקד של ההרצאה הזאת היה בעצם שני דברים עיקריים. קודם כל, להסביר קצת על XSS למי שלא מכיר, ולהסביר גם על ה-Trusted Types החדש. לא רציתי להיכנס דברים מאוד משקיעים, ב-Trusted Types יש המון, אבל מאוד מאוד קל להפעיל אותו. ואם אתם רוצים לדעת קצת יותר, פשוט תקראו, זה ממש משהו שנכנס לפני שנה, עושה את החיים מאוד קלים, ומאוד מגן מ-XSS. דבר שני, מה שחשוב הוא לתכנן את ה-CSS שלכם ואת אפליקציית קליינט סייד שלכם בהתאם גם לצרכי הסקיוריטי. בתור אנשי קליינט, לפחות אני, כשאני בא ובונה אפליקציית ריאקט ואומרים לי סקיוריטי, מה אני עושה? שעשר, במה אתם רוצים? לכו מפה, כאילו, אני בקליינט בשביל שאני לא צריך להתעסק בדבר הזה, נכון? אבל לא, מסתבר שיש את המשמעויות לדברים שאנחנו בוחרים, לקומפוננטות שאנחנו בוחרים. אני צריך להגדיר את מדיניות ה-CSP שלי, זה עליכם, כי XSS באחריות הקליינט, לא באחריות הסרבר. אז מדיניות CSP זה משהו שצריך להיות מיד בבילד, מיד זה צריך להיות גם כשעושים את המפתחים בלוקל אוף, זה משהו שצריך להיות, אל תחכו לדקה 90, כי ככל שמתעכבים בהטמעה של זה, זה נהיה יותר קשה. בנוסף, כאשר משתמשים בסטייל CSS in JS, זה יכול להיות גם בלתי אפשרי להטמיע את זה, אם משתמשים בקליינט סייד רנדרינג. סרבר סייד רנדרינג זה גם קצת קשה להטמיע את זה, לפחות אם מתעכבים. אז החלטות שאתם צריכים לקבל מיד. אז אם אתם מתחילים לקבל מיד החלטות, או אם אפילו התחלתם כבר לפתח, ואתם כן מתכוונים למכור את הקוד שלכם או להעביר אותו הלאה, או שאתם יודעים שהולך להיות בהמשך הדרך איזשהו פנטריישן טסטינג, תתחילו לטפל בזה עכשיו. ושוב, אפשר להשתמש בהכל, רק צריך להחליט מה, אני באופן אישי משתמש ב-CSS Modules, אבל זה כבר החלטה שלכם, ובזה אני חושב שאני סיימתי! ייי! ואפילו בזמן. ואפילו בזמן.
מידע על CSP, כולל נואנס, כולל גם השינג, דברים שלא התייחסתי להם בכלל, יש באתר שלי, אין שם פרסומות, אז אין לי שום אינטרס שתיכנסו לשם, אבל זה הכל. תודה רבה לכם.